אחד הרצאה, אני מנסה להביא את הנושא של ההבדל בין יש לאל. כל פעם אני מבין משהו אחר בנושא הזה. פעם אחת הבנתי שהבדל בין יש לאל. וכל פעם שאני מבין את זה, אני שואל אותך, אתה אומר את זה נכון. אז אני כבר לא יודע מה נכון. או שאתה עובד עליי, או שזה עניין של התפתחות, כל פעם מבין יותר. אני עוד לא הבנתי את השאלה. אני מנסה, אוקיי, לא שאלתי את השאלה. לא, לא הבנתי אפילו מה אמרת בכלל. אני מתעסק עם הנושא של להבין את ההבדל בין יש לאל. יש הבדל, אין הבדל. אין מה להבין את ההבדל בין יש לאל. אתה מבין שיש הבדל, אתה אומר יש ואין הבדל, מה יש לך? אתה אומר שאין הבדל בין... אז אני אומר... יש פה פעיל, אז אני רוצה להבין את זה. אוקיי. ובכלל ההרצאות אתה... אז אתה מתכוון לומר שאתה מנסה להבין את האין הבדל, לא את היש הבדל. אני מנסה עם הנושא הזה, אני לא יודע מה להבין שם. עם הנושא של יש, אוקיי. אני לא יודע מה להבין, אני כל פעם מבין משהו אחר, יום אחרי זה אני מבין משהו אחר. כל פעם אני אומר, לא יודע, אני לא יודע מה לעשות עם זה, זה משהו כמקפק כזה. באחת ההרצאות אני מדבר שיש אין סוף אפשרויות. זאת אומרת שיש אין סוף אפשרויות, זאת אומרת שמבחינת המציאות יש גם אין סוף מציאויות. כרגע, עכשיו, הבעיה שלי, שאני עם השכל שלי המוגבל, אני יכול לתפוס רק מחשבה אחת, אני יכול לתפוס 10 מחשבות. אז זאת אומרת שיכול להיות שיש דברים שאני לא חושב. אתה מדבר על כל כך הרבה נושאים, שזה מעניין מאוד, אבל תבחר מה אתה רוצה לדבר. מה זה משנה אם יש הרבה מצויות, אם השכל שלך מוגבל, מה זה קשור? מה אתה רוצה לדעת? אז אני אגיד לך. אז ברגע שאני חושב בצורה הזאת שיש עכשיו הרבה מצויות, אתה אומר יש פה פיל, אין פה פיל, יש פה פיל, אין פה פיל, אין הבדל בין יש לאל, אז אני שואל את עצמי כלומר, איך זה יכול להיות בנאום הזה? אז אני אומר, זה יכול להיות שיש פה פיל, ואני לא תפוס את המחשבה שלי. אבל אז יש, לא אין. אבל אז יש ולא אין. ואז יש, ואז אין הבדל, כי זה נמצא פה, ואני פשוט לא תבוא. לא, אבל אז אמר שיש, אני אמר שגם אין. אני לא אומר לך יש פה פיל, אני אומר לך גם אין פה פיל. אני לא אמרתי שיש פה פיל, אמרתי שאין הבדל בין יש לאין, לא אמרתי שיש. אוקיי. לא אמרתי יש. השאלה היא אם ה... לא אמרתי יש ואתה לא רואה. אמרתי אין הבדל בין יש לאין. לא, בגלל שיש הרבה אפשרויות, אין סוף אפשרויות? לא. בגלל? למה אמרתי שאין הבדל בין יש לאל? זה שאלה אחרת. אבל אתה לא יודע ששואל אותך, אתה יודע זה ששואל את השאלות. נכון. הנה, חשפת את אחת מהמניפולציות של הידועות ביותר. עזוב, עכשיו אנחנו לא עושים מניפולציות, עכשיו אני מנסה להבין. אז למה אתה עושה, מה אתה... אבל אתה התחלת עם זה, נכון? כן. מי התחיל עם זה עכשיו? אני אשם, אני אשם. לא, אבל באמת התחלת עם זה אתה. זה אתה לא אוהב ששואל. אבל אני אשם. אוקיי, יפה, אוקיי. כשנכנס לי את משרד, הוא לא פילוט רגיל, מי השם? נו. טוב, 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 הלאה, הלאה, תמשיך. חבורת מניפולציה. שאלתי, אם זה איזשהו... תראה, אני מבחינתי בספר כמה פעמים ובהרצאות כמה פעמים הסברתי למה אין הבדל בין השלם. מי שזה מעניין אותו, שילך להעמיק שם, או שיקבע איתי פגישה בפרטי. לא מעוניין לחפור על זה יותר. זהו. לא מעוניין, עזוב, יש הבדל, אין הבדל, מה אכפת לך? השכל שלך לא מספיק מוכשר להבין את זה, אתה לא תבין את זה, אתה מעניין אותך, שב, תזיח, כשאני רואה אותך מטפטף זהה, אני אתחיל לדבר איתך על זה. בינתיים אתה כאילו, יש הבדל בין השלם, עזוב, יאללה, חלאס, שחרר. מה אתה כאילו עושה לי דאורינים? גם אם אני אסביר לך אתה לא תבין. זה מה שאני אקורא. זה להביא את המחלקה של היום שלוטן? ונניח שאני אסביר לך, אתה תבין? אתה גם לא תבין, זה לא משנה. אז למה שאני אלך לקרוא לזה בספרים? אל תקרא בספרים, אבל היית איזה אופי. אז למה שאלכת אותי לפני רגע לקרוא בספרים? אם אתה רוצה. אה? אם אתה רוצה. זאת אומרת שאין לי סיכוי להבין את ההבדל. לא, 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 רגע, אני חידדתי משהו אחר. אתה ביקשת ממני תשובה. אני הסברתי את זה הרבה, ואז אני לא, ואז לא עוד אמרתי כלום, ואתה ישר אמרת שאני אוהב לשאול את השאלות ולא לתת את התשובות. ואני רציתי להבהיר שאני בהחלט נתתי את ההסבר למה אני לא שאין הבדל בין יש לאין, אבל הוא כתוב בספר. את ההסבר הזה כמה פעמים. לא, למה אין הבדל בין יש לאין? למה אין הבדל בין יש לאין? אני הסברתי את זה כמה פעמים. בגלל סיפור של מהות וצורה, שהמהות היא אינסופית, והיא גם מחויבת, והיא גם אפשרית, וסיפורים ועניינים, אם אתה תתעמק, אתה בסוף תראה שאין הבדל בין יש לאין. אוקיי. אבל זה נושא שצריך לשבת עליו ברצינות ולחקור אותו. אז שבוע אנחנו נקרא. אבל יש פה בעיה. בשביל לרחל, בשביל לספר בדיחות. בוא נרחל. יפה, זה הכל. למה לשמוע אתה יש לי שאלה? תגיד על מה אתה רוצה לדבר. יש פה בעיה. עכשיו תראה, אתה רוצה לרחל על משהו. אתה אמר משהו? נו. כששאל למה יש הבדל בין, למה אין הבדל בין יש לאין,
כאילו בעצם אתה שואל... זה עצמו מבדיל בין... לא, אתה שואל סיבה על משהו שהוא לפני הסיבות. לא, אז מה, לא משנה, הוא רצה לדעת איך הגעתי לזה. הוא בעצם רוצה, הוא בעצם אומר, נניח שאני מבין מה זה, אבל זה לא אומר כלום, מה זה משנה? הוא מבחינתו רוצה לדעת. הוא רוצה לדעת. אני הקשבתי, זה בעקבות הרצאה שאני הקשבתי להרצאה שלך. אוקיי. שאתה מדבר עם... כי זה נושא רציני, שאין נושא בעולם יותר רציני ממנו. אם יש משהו רציני בעולם, זה. אני... אני אגיד לך מה חשוב. ועכשיו אני אענה לך שזה, ועכשיו אני אענה לך משהו שהוא חצי ברצינות וחצי בהומור. בלי שאתה לובש את החליפה, עניבה, בא, מסודר, יושב, אין תשובה. ככה אתה רוצה, אני אתן לך תשובה לשאלה. זה ככה, ככה. אתה מה שאתה נותן לך ממך, מה? רק בגלל זה אני בא לי פה, אתה מורה הכי גמרות שאני נותן לך ממך. אין לי, זה שום בעיה, רק שאני לא מחפש את תשובות. אתה צריך שרוצה להיכנס למטבח שלי. שמע, רגע, שמע, אני רציני ביותר, שמע, אני רציני ביותר, אני לא... אני לא יודע מה אתה חושב שאני עושה מניפולציה, אבל לא הייתי בא לי כבר, תשמע מה אתה... אתה באמת... אני גם לא הייתי מאשר שאתה תבוא לכולם. אתה באמת באת לבו בשביל לדעת על ההבדל בין יש להם? אני אומר לך, עבר עליי שבוע שהקשבתי להרבה הרצאות שלו. בוא נגיד שכל יום, כל היום. מספיק לך? לא. אז אין לי מה לקרוא. גם שאני חושב לצחשמו. מבחינתי מצמוץ לא במקום אתה פסול. אתה מצלץ יותר מדי. אתה רואה את המחשבות שלך יותר מדי. אבל לי אין בעיה איתן, אתה לא מאיים עליי. אבל אני שואל לך שאלה, אתה חייב להיות מניפולציה, תצא מזה. אני בא ללמוד, אני אסביר, אתה רוצה ללמוד? כן. למה אין הבדל בין שלהם? יפה, קודם אתה צריך ללמוד דברים אחרים. מה אתה תופס יפה בשבילה? הדברים הרגילים, איך עובד המוח, איך מוכרים לאנשים רעיונות, דברים בסיסיים של א' ב', כיתה א' ב'. אמרת שהמוח עובד בצורה שהוא לא יכול לתפוס יותר מאשר מחשבה אחת. יש לי שאלה, כל מה שנשאר לפתור פתרת, רק נשאר לך הבדל בין יש להם? אני לדעתי לא משנה מה שאני אתחיל, אתה תגיע לך על זה גם... למה? זה לא נכון, רגע, הנה עוד פעם. זה לא נכון, אני מדבר איתך ברצינות. למה זה לא מצליח לבין לך מה הנושא הזה? אני חושב שזה, אני יכול לחזור, אני כי מבחינתי אנחנו אחרי השיחה של השעתיים על למה אין הבדל בין יש להם, אנחנו נהיה כמעט במצב הנוכחי. אנחנו, זה כמו, זה בערך כמו לשבת עם הקיר ולהסביר. אז בוא נשקיע בזה 10 דקות, לא יותר מהפגישה הזאת, בסדר? 5 דקות, בסדר? כי אני מנסה להבין משהו. אתה מוכן לדבר עם הקיר 5 דקות? אני דיברתי, כן. אולי אני חושב... אני מדבר? בועז. אולי תהיה קונקרטי באמת למאחריה... אתה לא רציני, עצם זה שאתה שואל, אתה שואל שאלה מפגרת, אתה שואל אותי, אתה שואל שאלה מפגרת. במקום לשאול אותי האם יש הבדל בין יש להם, או מה זה יש, מה זה אין, אתה שואל אותי למה אין הבדל בין יש להם? מה אתה נולדת אתמול, איזה שאלה זאת בכלל? היית אומר לי, אני רוצה להבין מה האמת, יש הבדל או אין הבדל, רוצה להבין מה זה יש, מה זה אין, אבל אתה לא שואל, אתה חושב... בוא נעזור את הנושא שלך. אתה שואל אותי כמו לצד, אתה שואל אותי... לא מתעסק עם הבדל בין יש, לא מעניין אותי הבדל בין יש. רגע, ויותר מזה... רגע, אני רוצה להבין משהו שלי. רגע, אני רוצה להוסיף. חדש בשבילי. לא אכפת לי מה אתה רוצה, אני רוצה להוסיף. חוץ מזה, כשאתה שואל אותי, אני רוצה לדעת, יש הבדל בין יש להן, אין הבדל בין יש להן, אתה שואל אותי את זה כאילו אתה שואל איזו שאלה אינפורמטיבית, איך מגיעים לפארק לאומי ברמת גן, אוקיי? אתה כאילו לא, אני לא רואה אותך שאתה בתוך השאלה אומר, תקשיב, אני עכשיו באש, איך אני קופץ החוצה? אתה מבין? אם עכשיו אתה באש, אתה צועק למישהו, תכבה איפה הכפתור, איפה הכפתור? אתה כאילו באמת רוצה שהוא יכבה את הכפתור. אצלך, תגיד לי, אתה יודע, שמעתי באיזה הרצאה, אמרת שאין הבדל בין יש להם, וזה, למה אין הבדל בין יש להם? כאילו, ראיתי באיזה תוכנית טלוויזיה, ב-National Geographic, משהו, למה הפילים איזה? ככה זה, ככה באים. מה זה הדבר הזה? אז תגיד לי איך באים. כמו ש... לדוגמה, נתתי לך דוגמה, דוגמה, נגיד שאתה רעב, אתה אומר, איפה אני חייב לאכול, למרות שאולי המון זמן לא היית רעב, אבל נגיד, תן דוגמה, משהו שממש. כמה רע לך כשחווית כמעט התקף לב, היה לך ממש רע, ממש חרדות, ממש לחץ, יפה, וממש רצית את איפה הכפתור כיבוי, לפחות ככה. כששאלת אותי, אני רוצה לדעת למה אמרת שאין הבדל בין יש להם, אתה שאלת אותי את זה בדיוק, לפחות באותה עוצמה שרצית להפסיק לפחד? כן. באמת? כן.
למה שאתה נראה בהתקף לב ולפני התקף לב אתה נראה רגוע ככה? כמו יצא, אתה עושה פוזיציה כזאת שאני אשאר אותך? הבנת למה אני מתכוון? לא, אתה... עכשיו היו אומרים לך שאתה מאבד את כל מה שיש לך, היית נשאר באותה בעד פנים כזאת? מה אתה רוצה שאני אעשה? שאני אקחה את הבגדים ואני אשאל אותך שאלה? לא, אני אסביר לך. אני לא חופר אותך. אני לא חווה אותך במספיק רצינות, אני לא חווה שאתה בשל לי להגיד את התשובה. זה הכל. אתה רוצה כלים איך להבין יותר טוב את התשובה? לא. אוקיי, אתה רואה? זאת אחת מהסיבות שאתה לא רואה לו תשובה. לא. עכשיו הוא יעניש אותי וזה? לא, אני לא רוצה, דווקא אוקיי, אני אגיד לך. תראה, אתה, אני יכול להגיד לך דבר אחד. אתה יכול להגיד גם שלושה. כשאתי אומר, אם אני אגיד לך, אני חווה אותך, אז להגיד לי, אתה לא חווה אותך, אתה חווה. מה? אתה חושב שאתה חווה. אתה רואה את המחשבות שלך לגביי. נכון. אתה לא רואה אותי. נכון. יש לך מחשבות שלך. נכון, נכון. לא המחשבות שלך אומרות שאני לא רציני. נכון. אז לא משנה מה שאני אעשה, אין לי מה לעשות. אבל הנה, עכשיו שיקרת. אבל לא משנה מה אני אעשה. אבל אמרתי לך מה לעשות. אני לא אמרתי מה אתה רוצה לעשות. אני אסביר לך. אני לא רוצה שהוא ישאל את השאלה. אז אני לא אגיד אז, כנראה שהוא לא אשמור את זה טוב. לכן, אני מסביר לך פה. אוקיי. לא, אתם לא הבנתם. זה לא שאני אומר, לא שאלת את זה טוב, תשאל את זה אחרת. כי הוא אומר, טוב, איך אני אשאל? מה לעשות? לא, במקום אמיתי התכוונתי. הוא לא יכול לשאול את זה במקום אמיתי, כי הוא לא שם, הוא לא שם. הוא לא שם, הוא לא בוער לך. הוא לא שם. אין שום דבר שאתה יכול לעשות כדי לשאול את השאלה הזאת ברצינות. אתה יכול לעשות הכנות כדי להגיע למצב שתשאל ברצינות. אבל אין אפשר... רגע, שנייה. אין משהו שאם תעשה אותו אז אני אתייחס אליך יותר ברצינות. אין משהו כזה, זאת אומרת, כאילו פרקטית עכשיו זה לא, אם תשאל אותי את זה רגע, אם אני אשב על הראש ואני אשאל אותך, אני אתייחס, ואם אני אקח סכין ואחתוך את עצמי, זה לא, זה לא משנה, לא קשור. יש הכנות מנטליות, בעיקר שכליות, של עומק מחשבתי, עומק תפיסתי, שאתה צריך להתכונן לפני שאתה מגיע לפיינל קווסטשן. אוקיי? זאת בעיקרון השאלה האחרונה. מכל השאלות האפשריות שאפשר לשאול בעולם, זאת השאלה האחרונה. וזאת השאלה הכי מורכבת שיש בעולם, שהתשובה עליה היא יותר מורכבת מהשאלה עצמה. אתה מבין? אז צריך להיות יותר רציני. עכשיו, זה לא מה אני אעשה, אני אלבש אותו לפעמים, זה לא העניין. יש לפני כן את ה... עכשיו, איך אני יודע שאתה לא שואל ברצינות? עכשיו, אתה יכול להגיד שזה מחשבות שלי, זה לא משנה, אבל אני מחויב למחשבות שלי. תראה, יכול להיות שאני טועה, אבל לי זה לא משנה, כי אני פועל לפי מה שאני חושב. גם אם אני טועה, אבל אני מחויב למה שאני חושב. יכול להיות שיש פה רעי ואני צריך לברוח, אבל אני לא רואה אותה, אני לא בורח. אתה מבין? עכשיו, מבחינתי, אני מכיר אותך יותר מיום, אוקיי, יותר מדקה, ואני מכיר גם אנשים יותר מדקה, וכשאני רואה את הצורה שאתה שואל, את הסגנון של השאלה, את המילים שאתה משתמש, אני אומר, הוא לא באמת רוצה לדעת, הוא לא באמת נמצא שם, הוא לא באמת שואל ברצינות, הוא לא באמת שואל מכל הלב, אתה מבין? רגע, אני מסביר לך, רגע, שנייה. אני מנסה להסביר לך גם כן, למה אני חושב שאתה לא שואל ב... למה אני חושב... אני מנסה להסביר לך על סמך מה המחשבות שלי אומרות לי שאתה לא מספיק רוצה להבין. אז אני מסביר לך לדוגמה. נגיד, אני זוכר שדיברתי איתך יותר מנושא אחד, ואני זוכר שכששאלת את זה, אז הייתה לך הבעת פנים אחרת, נגיד. אבל באמת, גם אם לא, גם אם הייתי פוגש אותך פעם ראשונה, יכול להיות שרוב הסיכויים שלפי הצורה ששאלת את השאלה, הייתי מבין, אז הוא לוקח את זה כסיפור פילוסופי. הוא לא באמת נמצא בדלת, עושה טוק-טוק, תפתחו. יש לו עוד לפני כן עוד דברים אחרים שהוא צריך להבין. כאילו, יש עוד לפני כן עוד דברים. איך התחלת גם את השאלה? התחלת להכניס למציאויות, אפשרויות. אני מנסה שאני התחלתי... אני לא מסכים. ניסיתי להיזכר בהרצאה שאתה דיברת עליה. זה לא משנה. הנה, זה גם אחת הסיבות שאני יודע שאתה לא שואל ברצינות. זאת אחת הסיבות שאני יודע שאתה לא שואל ברצינות. כי בנאדם ששואל ברצינות אומר, שלום אליעד, יש לי שאלה, זאת השאלה. הוא לא מספר לי שהוא שמע את זה בהרצאה, והוא לא מספר לי סיפורים, והוא לא מקדים הקדמות, והוא לא מספר לי מה היה שלשום ושהוא חשב, זה לא מעניין. אתה אומר, אני שורפת אותי, תוציא אותי. זה לא מעניין אותי שאתה יודע, הלכתי ברחוב וזה, אבל בלי זה לא מעניין בכלל. עכשיו, בנוסף לכל זה, מבחינתי, אתה גם כדוגמה לא דייקת, אפילו כששאלת את השאלה,
אתה אמרת, יש לי מוח מוגבל שלא יכול לתפוס כמה מציאויות או משהו כזה. מבחינתי אמרת, משפט לא מדויק, אתה פסול. אף שני, משפט אחד אמרת, לא מדויק, נראה, זה לצן, הוא סתם חצי סלביתן. עוד פעם, תראה, מצד אחד, מאוד חשוב לך להבין, אבל מצד שני אתה גם כן לא בשל. זאת אומרת, מבחינתי אתה אחר כך תשמע את הווידאו, אתה אמרת משפטים לא מדויקים, שהם לא אמיתיים, אתה הוצאת מהפה מילים לא מדויקות, אפילו במחשבות, אפילו בהקדמות של השאלה אין לך סדר. אתה שהתחלת לשאול את השאלה, אתה הבאת הקדמות. כשהתחלת לשאול את השאלה, הבאת הקדמות של מציאויות, של אפשרות, זה, אפילו את זה לא הבנת עדיין. אז מה אתה שואל אותי אם יש הבדל בין יש לאין או לא? אפילו את הבסיס עוד לא הבנת. עכשיו, גם כששאלת אותי, שאלת אותי למה אתה אומר ש... זה בן אדם הרציני לא שואל למה אתה אומר ש... שאומר, אני רוצה לדעת מה האמת, לא למה אתה מפריד. יש פה מכלול של דברים שאני יודע שאני יכול לתת, כאילו, תבין, בסופו של דבר זה מאמץ שכלי. זה מאמץ שכלי. בסופו של דבר זה מאמץ שכלי, שהמאמץ השכלי, אתה גם אמור להתאמץ ברמה השכלית, ובסף לכל זה גם השכל שלך אמור להיות מסונכרן לחוויה. זאת אומרת, אתה גם צריך שהשכל שלך יהיה מאוד גדול, סתם, לא מאוד גדול, הכי גדול שאפשר, ובנוסף לכל זה אתה גם צריך סינכרון בין השכל לחוויה שלך. זאת אומרת, מבחינתי מספיק שיש דבר אחד שאתה מבין ואתה לא מרגיש, זה אומר שהשכל שלך לא שולט, השכל שלך לא שולט בך. ולכן זה גם לא משנה מה אני אתן לך תשובה, זה לא שולט בך. ואתה גם לא תבין את זה, ולא תחווה את זה, ולא תהיה זה. לכן, מה שאני בעצם מנסה להעביר 15, זה אם זה באמת חשוב לך. שב מהיום עד סוף חודש הבא, יש פרקים ספציפיים בספר, זה נקרא אחדות המהות והצורה, למה יש ישנו, אין איננו, כל הסיפורים האלה, היש איננו, אין ישנו. בספר לא את אלוהים, שב, תקרא, תזיע, תגיע למצב של כל מילה, תגיע למצב שאתה, כל מילה בפרק אתה יודע אותה בעל פה, שישבת על זה עשרות שעות, מאות שעות, ואז להגיד, או, הוא באמת רוצה להבין. אתה מבין, כרגע זה כאילו, אתה יודע. מה אתה רציתי להגיד? אני רוצה להגיד מה למדת ממה שהסברת. אוקיי. שאני מסתכל במה שהוא שאל אותך, הוא אלתר שאלה. זה לא שאלה שלך, תקופה, זה אלתור. כי לחץ סברתי הביא אותו לאלתר שאלה מיידית כדי לפתוח נושא. זה לא שהוא התקשר מראש, אמר אני חייב למצוא תשובה. לא, לא. זה לא משהו התודעה רצתה לדעת מהבפנים, מהבוער שלה, בשביל לשאול אותך. רצתה, אבל לא מהבוער. לא מהבוער. אז הוא אלתר, ובגלל זה הוא נפל בין הזה, כדי לרצות סוג של נושא לשאול, זה פתח שיעור. ועוד אחר כך הוא אומר לי, אז למה שאלתי אותם יש לו שאלה? זה בסדר, זה מה שאלתי שאני מסתכל. אבל אתה לא עוד הפעם. אתה יכול לשאול פה את כולם, אם לא בורר להם איזושהי שאלה מסוימת, אתה יכול לשאול פה את מנדציה משקל. הבנת? עכשיו, אתה רוצה לעלות נושא, אתה אומר, בוא נאלתר שאלה כמו שביקשנו, ואז הוא נאלתר שאלה... אם עכשיו הייתי אומר לו שיש לו אפשרות שמחר בבוקר הוא צריך לאסוף מיליון דולר מאיפשהו, מביאים לו. רגע, הוא אומר איפה הכתובת, והוא היה יותר חשוב מאשר לגעת עכשיו על היש בהם. ואם אתה תשאל אותו, מה דעתך שמחר אולי נמצא מיליון דולר, אז אני לא יכול לתת לו. אה? זה, האלתור של השאלה תלוי בהגשה של הגע. זה בדיוק אותו דבר, שתכם שיש גם. עכשיו, כשאני רציתי לדעת מה האמת, על יש והם, זה היה סיפור אחר. אני אגלה לך סוד. אני אגלה לך סוד, זה לא משנה מה אני חושב בכלל. אמרת שאתה מפריע לו. אני אגלה לך מה שאמרת לי. אז יש לי בשורה רעה, לא יש בשורה טובה. אתה רואה את המחשבה שלך, אז לא משנה מה שאני אגיד, אם זה רק אפשר, אז שזה אני אסתם דווקא. זה דוגמה שאתה אומר משפטים כאלה. תן לי להשלם אותך. שאתה אומר משפטים כאלה, אתה מרחיק אותי מהרצון להתייחס אליך ברצינות. אני גם אסביר לך למה. כי המשפטים האלה הם לא אמיתיים. אין לך שכל, תראה, אם אמרת עכשיו את מה שאמרת בלצנות, לא מגיע לך תשובה. ואם אמרת, רגע, תן לי להמשיך. ואם אמרת את מה שאמרת ברצינות, עוד יותר לא מגיע לך תשובה. סתם, לא, עוד יותר אולי שווה. כאילו מה, אתה כל כך טיפש, מה אמרת? אם, מה אמרתי? שאני מחויב למחשבות שלי, אז אמרת שאם אני מחויב למחשבות שלי... לא אמרתי, אתה אמרת. אתה עכשיו אמרת משפט, אמרת שלפי מה שאני אמרתי, כן, שלפי מה שאמרתי שאני מחויב למחשבות שלי, אז... למחשבות שלך לקרות אותי שאני לא רציני. אז לא משנה מה תגיד, כן.
לעשות? אבל זה לא אמת. המשפט הזה הוא לא אמת. למה? אם אין לך שכל להבין למה מה שאמרת עכשיו הוא לא נכון, לא תבין את היש בהם. תראה, אני באתי לפה... תן לי להסביר לך. אבל אתה טועה. במה אני טועה? אתה הבנת מה... כיוון שאני באתי לפה, אני בדרך, אני חושב על זה כמה ימים, רציתי לדעת מה אני עושה על זה. אתה לא מבוקל. עוד פעם. מה אמרת? אמרת, אם... בוא נרשום, אם... אליעד... זה בטח חלה. למה? כי אמרת, אני ניסיתי לחלוט אותך בקטע של ניתוח שאלה. אתה אמרת, אני חשבתי עליה כבר כמה ימים. לא יודע בדיוק איך לבדל. אני יכול להמשיך, אני יכול להמשיך לשיחה הכי טוב. אני רוצה להמשיך. תתרכז טוב. אמרת, אם אליעד, לא משנה מי העלה את הרעיון הזה, אבל אמרת משפט. אם אליעד מחויב למחשבות שלו, אז, והמחשבות שלי במקרה אומרות לי שאתה לא רציני, נגיד, פלוס המחשבות של אליעד אומרות לו שאומרות שאתה לא רציני, רציני, אז שווה מסקנה שאין טעם שתדבר. אמרת את זה? יפה. המשפט הזה הוא לא נכון ברמה הלוגית. עכשיו, אני אסביר לך תכף למה. אבל אם אתה לא מבין, אפילו כזה קשה, אם אתה מוציא משפט מפה, אתה אפילו לא מבין שזה לא נכון לוגית, איך אתה רוצה להבין יש ואין? למה המשפט הזה לא נכון? למה? אם אליעד, נניח שאליעד מחויב למחשבות שלו. מה? מה המשפט הזה? הוא חוזר. מה פשוט? תראה, אני, תראה, נניח שאני מחויב למחשבות שלי, נניח. פלוס, המחשבות שלי אומרות לי שאתה לא רציני, נניח. האם זה מחייב את זה שאין שום טעם שתדבר? לא. כי אולי תדבר, ופתאום המחשבות שלי ישתנו. ואולי תדבר, ופתאום לפי הקנה מידה שלי, אני אחשוב שאתה כן רציני. יפה. אז אם אתה רוצה למפש לך את המשפט שאומר, אם אתה עליי, אמרת, אם אתה מחויב למחשבות שלך, המחשבות שלך אומרות שאתה לא רציני, אז אין טעם שתדבר. עכשיו, כשאמרת את המשפט הזה, אם אמרת את זה ברצינות, אבל לא, אבל למזלך הגרוע... תראית מה הנושא הזה של הליצנות. רגע, אבל למזלך הגרוע... תראית מה הנושא הזה של הליצנות. אני לא יודע ממנו, אני לא יודע ממנו, כי לפעמים אתה מדבר, לפעמים אתה מדבר בחצי צחוק. לפעמים אני מכניס קצת הומור שלא נהיה פה בבית קברות, אתה כאילו חיוכי, אבל אני רציני ביותר. קצת הומור זה נקרא ליצנות. בסדר? קצת הומור זה ליצנות. הליצנות הקצת זה מלכודת. אבל אני רוצה להסביר לך משהו, למזלך הגרוע, אתה באמת התכוונת למה שאמרת. וזה עוד יותר חמור. כי אם היית סתם מסתלבט, אני אומר, וואלה, זה חכם, מביא לי היפוך. אבל אתה באמת חשבת שאם אליעד אומר שהוא מחויב למחשבות שלו, והמחשבות שלו אומרות שאתה לא רציני, אז אין דם שאתה דבר. עכשיו, אתה באמת חשבת שהמשפט הזה נכון. וזה ועוד איך נכון, אתה יודע למה זה נכון? למה זה נכון? קודם כל, אתה מנהל פה את העניינים, זה לא אני מנהל פה את העניינים. אני בא אליך, אתה לא בא אליי. עכשיו, כשאתה אומר לי, אתה לא רציני, אל תשאל שאלה, אני... אתה שיקרת? שיקרת עכשיו? עכשיו שיקרת. שיקרת, לא אמרתי אל תשאל שאלה. אתה אמרת, אני מחויב למחשבות שלי. אמרתי אל תשאל שאלה, הנה, אתה לא מדייק. לא אמרת, לא אמרת. זאת הסיבה שאתה לא ראוי לתשובה, כי אתה לא מדייק. אז הנה, אתה אומר שאני לא ראוי לתשובה, אז מה אני צריך בכוח לשאול אותך? עכשיו אתה מעדן. קודם אתה אמרת משהו. רגע, אני אשאל אותך בכוח, להפנה לאנשים פה בכוח, אני מגיש לי שאלה, שאלה. לא, אתה לא יכול לדבר, אני רוצה לשאול שאלה. זה נראה לך הגיוני? אתה רוצה להקשיב? כן. אני אסביר לך. עכשיו אתה מעדן. מה אמרת? עכשיו אתה אומר שואל שאלה. אתה אומר, תראה אליעד, אם אתה מחויב למחשבות שלך, והמחשבות שלך אומרות לך שאתה לא מספיק רציני, אז מה אני צריך לעשות? זה שאלה רחמה. אבל קודם אתה לא אמרת את זה. אתה קודם אמרת, תראה אליעד. לא, תוסיף, ואני בא אליך. לא משנה. קודם אמרת. אתה עוד פעם משקר. אמרתי לך לא לדבר? עוד פעם אתה משקר? אבל אני ליצן. עוד פעם אתה משקר? זה שאמרתי שאתה ליצן זה אמת. זה שאמרתי, לא אמרתי לך לא לדבר, ולא אמרתי לך לא לשאול שאלה. אתה לא מדייק. אתה לא מבין, אתה לא מבין שזה מה שפוסל אותך. נכון. לא, אני לא מדייק, נכון. אז יפה, אז גמרנו. בוא נדייק, בוא נדייק, בוא נדייק בדיוק ממה שאתה אמרת, בסדר? בוא נדייק בדיוק מה שאמרת. ואם אחרי שתחזור את מה שאמרת, אם מבחינה לוגית, אני צריך לשאול אותך עוד שאלה אחרת. כן. אז אני שואל אותך, אז המוח של הבן אדם... תעצור. הנה, אתה לא יודע לי שואל. נכון, כי אני קולט שאני הולך ליפול במלכודת, אני לא רוצה שתשאל. אני רוצה להמשיך את המשפט הקודם. אתה קודם אמרת שאם אני מחויב למחשבות שלי פלוס, המחשבות שלי למרות שאתה לא רציני, אז אין טעם שתדבר. נכון אמרת את זה? נכון. המשפט הזה הוא לא נכון לוגית.
אם אתה לא מבין שהוא לא נכון לוגית, אין שום אפשרות בכדור הארץ, גם אלוהים בכבודו ובעצמו לא יכול להסביר לך שיש ואין אין אחד. נכון, אין אפשרות. יפה, יפה, יפה. אם כשאתה הוצאת מהפה את המילים, אתה לפני כמה דקות אמרת, שאני אמרתי לך אל תשאל שאלה, או אל תדבר. עכשיו, אם כשאמרת את זה... לא אמרת את זה. יפה. עכשיו, אם כשאמרת את זה, לא היית מרוכז למשמעות, תראה, אם אמרת את זה במזיד כדי להתלוצץ, אז לא יודע אם באתי לענות לך או לא. אבל כש... אני יכול להמשיך? אני אומר לך ברמה הלוגית, לא אכפת לי אם אתה צריך, אני אומר לך ברמה הלוגית. כשאתה הוצאת את המילים האלה מהפה, אמרת, אתה אומר לי לא לדבר, אתה אמרת לי לא לשאול שאלה, כשאמרת את זה, אתה באמת חווית את זה, נכון? אתה חשבת שזה נכון מה שאתה אומר? כן. ולכן אתה לא ראוי לקבל תשובה לשאלה, למה יש ואין עם אחד? כי אתה לא תבין את זה. הנה, עוד פעם. הנה, עוד פעם. אז אין לי מה לעשות, המשפט הזה הוא נכון, ההיקש הלוגי שאומר אם, אז אין לי מה לעשות הוא נכון, המשפט שאומר, יפה, כרגע אני לא רואה מה לעשות, זה יותר אמת, אז אין לי מה לעשות. שתקתי, מה אתה פשוט שתקתי? אתה לא שתקת, אתה גם הוספת שאם ככה וככה וככה, אז אין מה לעשות. אתה מבין? אתה צריך לשוחח איתי שיחה של שעה רצוף מדויקת. אחרי שנשמע אותך שעה אחת מדבר רצוף מדויק, ניתן לך תשובה אם יש או אין. עכשיו אני אסביר לך מה אני חושב שהיית צריך לעשות, אם באמת אתה רוצה למצוא תשובה לשאלה של יש ואין. כאילו, מה היית צריך לעשות אחרי שהעברתי לך ביקורת. מה שהיית צריך לעשות זה לשאול אליעד, קודם כל, לנסות לראות אם הבנת את מה שאמרתי בכלל, להגיד, אני רוצה, כאילו להגיד שאתה רוצה לראות אם בכלל הבנת את הביקורת שהעברתי, כדי להשתמש בה, אוקיי? ודבר נוסף, יכולת לשאול, אז מה אני צריך לעשות כדי שאני אוכל לשאול את השאלה ולקבל עליה תשובה? את זה אתה צריך לשאול. במקום להגיד, טוב, תראה, זה טעם שאני אדבר, אמרת לי לא לשאול, אמרת לי לא לדבר, מה אתה קופץ? אתה צריך להגיד, אוקיי, אז מה אני כן צריך לעשות? תבין, אבל לא אמרת את זה, שם קפצת להתנגדות. מה אתה אומר? מה אתה מבין? אני צריך להתאמן בבית על מה לקלוע למחשבות שלך, ואם אני לא אקלוע... הנה, אתה עוד פעם מדבר בלצנות, עזוב, עוד פעם בלצנות. אני לא מדבר בלצנות. לקלוע למחשבות, מה אני אמר מישהו אמר לך לקלוע למחשבות? אמרתי לך שאין אותו פתחה משהו משובש. יש לי שאלה לך. תגיד לי, עכשיו תראי מה שאמרת עכשיו, התכוונת אליו, עוד יותר גרוע שלא מגיע לך תשובה. אתה באמת חושב שאני צריך שתקרא למחשבות שלי? אני מסביר לך שמשהו ביכולת החשיבה שלך דפוק, אתה לא צריך לקלוע למחשבות שלך. ברור, אחרי אתה הייתי מלמד, אם הייתי... לא, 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 לא. כשתהיה מושלם, תלמד. לא. אבל אומר שגם כדי ללמוד אתה צריך שכל. גם כדי ללמוד אתה צריך, אני מסביר לך עוד פעם. אתה לא צריך לקלוע למחשבות שלי. אוקיי. לא, לא, אתה צריך בתוכך שהמוח שלך יהיה מדויק. יש הבדל בין כרגע אני לא יודע מה לעשות לבין אין מה לעשות, בין אל תשאל את השאלה הזאת לבין אל תשאל שאלה, בין זה. אם אתה לא שם לב בדיבור שלך להבדלים, אם אתה אומר משפטים שהם לא מדויקים כחוט השערה, איך אתה רוצה להגיע לזה? עכשיו אתה לא צריך לקלוע למחשבות שלי, מבחינתי תגיד מה שאתה רוצה. דרך אגב, אם הייתי חושב שעד עכשיו ניסית למתוח אותי, היה לך סיכוי גדול פי אלף שאני אתן לך את התשובה, כי הייתי יודע, הוא חכם, הוא רק עושה לי קומבינה, תבין? אבל אז הייתי אומר, וואלה, הוא כל כך חכם שהוא רימה אותי, אוקיי? אבל אתה באמת היית מחובר למחשבות שלך. זאת אומרת, באמת אתה טעית וחשבת שאם אליעד מחויב למחשבות שלו ואני חושב שאתה לא רציני, אז אין טעם שתדבר. אתה באמת חשבת את זה, וזה היה קשה לוגית לא נכונה. אז אם אפילו מוגרפים, אם אפילו תהליך כזה אתה לא מבין אותו, אתה עושה לי היקש לוגי לא נכון, איך אתה רוצה להבין את המציאות כולה, כאילו, איך? מה אתה אומר? מה הבנת? כלום. זאת האמת. המילה כלום, רגע, אני שואל שאלה, אני שואל שאלה, תעצור. מה? האם המילה כלום היא המילה הכי מדויקת? למה הבנת? אז בוא נהיה בשקל לחפש את המילה המתאימה. חפש את המילה המתאימה. בסדר.
מה, לא, רגע, לא, אל תחפש שום מילה, תענה לי למה שאני שואל. האם המילה כלום היא המילה המדויקת ביותר האפשרית לשאלה מה הבנת? האם זאת האמת? האם האמת היא שלא הבנת כלום? הבנתי כן, התחלתי. יפה, יפה. כשהוצאת מהפה את המילה כלום, עוד פסילה. אני לא נגדך, אני מסביר לך משהו אצלך. אני הייתי שמח שתבין, אני לא נגדך. אני לא נגדך, אתה מבין? אני כתבתי על זה ספר, כדי שתבין. אבל אפילו הבאתי לך אותו, אפילו קראת אותו כבר. אוקיי? אבל אתה דופק את עצמך כאילו. כשהוצאת מהפה את המילה כלום, דפקת את עצמך. אתה מרחיק את עצמך מלראות את הדברים כפי מה שהם. אז מה אתה רוצה כאילו? אתה אומר, הוא לוקח רק בחוסר דיוק. רק בחוסר דיוק. רק, כן. רק? רק, כן, רק. רק, כן, רק. אתה רוצה לפרוס את זה. טוב, תקשיב. עכשיו, אני לא מצפה שתיתן לי הסבר מדויק של מה שאמרתי, כי לא יכול להיות שהבנת אותי בצורה מדויקת, ואם היית מבין אותי בצורה מדויקת, לא היית צריך אותי. וכולי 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 ועוד הרבה הסברים. אף על פי כן אני אשמח שתגיד לי באופן יחסי מה הבנת מה שאמרתי. מה אתה רוצה שאני דייק במילים שלי? אם אני לא דייק במילים שלי? לא תוכל להתייחס למה שאני אומר. זה לא... אוקיי, בוא נדייק את זה יותר. בוא נדייק את זה יותר. זה לא אני רוצה שתדייק במילים שלך, זה אני רוצה שתדייק במחשבות שלך. אוקיי? מבחינתי במילים שלך תגיד מה שאתה רוצה, מחשבות שלך תדייק, וזה לא אם לא תדייק אני לא אוכל להתייחס למה שאתה שואל, זה אם לא תדייק אתה לא תוכל להבין לא את מה שאתה שואל ולא את התשובה. זה לא אני לא אוכל להתייחס, אתה לא תבין. אבל? אין אפשרות להבין. אז תסביר את זה עוד פעם. השאלה אם אני יודע בדיוק מה שאני שואל, אם אני צריך לשאול את זה. השאלה אם אני יודע בדיוק מה שאני שואל. אם אני יודע... עברת נושא, נכון, אז שאלת שאלה יפה, אבל עברת נושא. תסביר את מה שאני אמרתי, אל תעבור נושא עכשיו. אתה אמרת בקצרה, לדי פה מילים, זה מה שאמרת. לא, הנה עוד פעם לא הבנת, ראית? ראית? אני יושב לידי, אתה אומר, ראי, תעצור, אתה אומר משפט, אני אומר לך, תקשיב, זה לא מדויק, אני אתקן אותו, ואז אני אומר לך, מה הבנת? ואתה חוזר על המשפט שאמרת לפני התיקון. מה אמרתי? מחשבות. אתה אמרת לדייק במילים, תיקנתי אותך לא דייק במילים, דייק במחשבות. עכשיו אני אתחיל אותך, מה הבנת? לדייק במילים. אבל עליתי לפני שנייה, תיקנתי אותך בדבר הגיוני שכלי, לא בלא הגיוני, לא באין שכל, בשכל פשוט של היגיון פשוט, החלפתי לך במקום לדייק המילים, דייק מחשבות. אתה פעם חזרת דייק במילים. מה זה אומר בעצם? אתה הבנת מה היה פה עכשיו? לא, בדוגמה. לא יודע מה אתה רוצה. בכלל לא. לא מבין מה אתה רוצה, אני אגיד לך, זה התחיל בצורה כזאת, אוקיי. מי מוכן לעשות חסד ולהסביר לו? מישהו פחות עוין ממני. לא, אני יכול לעשות. אני שתקתי לא מעט. אתה רוצה, אני מנסה לעשות לך טובה כדי להסביר לך. יכולתי להגיד בסדר, הלאה, עברנו לנושא הבא, אוקיי? אני רוצה שתבין. אני מנסה להסביר לך. עכשיו אנחנו בשלב החנופה, אוקיי? כי האמת פחות חשובה. לא עכשיו זה בשלב החנופה. תקשיב, חשוב להשתבין. לא, לא, איפה זה מביא ממנו? האגו! לא, זה לא האגו, זה פרה יותר. אם היה חשוב לו מה האמת, לא היה מעניין אותו איך קראתי לו, לא מעניין אותו כלום. מה האמת? תן לי את התשובה, מה אמרת? לא אכפת לי איך קראת לי קודם, זה לא מעניין, זה בכלל לא קשור לשיחה. מה אכפת לך אם קיללתי אותך, מה זה מעניין בכלל? לא אכפת לשקיללת. אז מה אתה מרוכב לי במה שהיה של שום? לא, אתה שמת חומה. הנה, ברגע שאמרת, אני שוכח איתך. כן, כן, אוקיי, אוקיי. אתה רוצה לדבר, כן, דבר. אתה ברגע שאמרת, אנחנו דחפת מילה רק. נו, בסדר. תמשיך, תמשיך. זה אם היית שואל אותו. אוקיי, נבוא לנו, אני לא תוכל להגיד. ג'יבריש, אני יכול לדבר איתך בג'יבריש, אני לא מבין.
ברגע שאני התחלתי לדבר, התחלתי לשאול את השאלה, ושאלתי שאלה בצורה לא מדויקת. בסדר? גם המחשבה שלי... אנחנו מדברים על התחלת השיחה? על התחלת השיחה. גם המחשבה שלי, הדבר הזה גרם לך להתייחס אליי אולי לנסן, אולי... לא, לא, לא. אז אתה לא הבנת. אתה לא הבנת. אתה לא הבנת. זה לא ששאלת את השאלה בצורה לא מדויקת, כי אתה כבר אמרת, אם הייתי יודע לשאול את השאלה בצורה מדויקת, כבר הייתי גם יודע את התשובה, ואז הייתי צריך לשאול את השאלה. נכון. יפה, לא. זה לא ששאלת את השאלה בצורה לא מדויקת. זה? אתה באופן כללי דיברת בצורה לא מדויקת, ואז ששאלת את השאלה, אתה שאלת את השאלה ברורה. נכון. אבל אתה לא תוכל להביא את התשובה אם המוח שלך לא מדויק, ואיך אני יודע שאתה לא מדויק, ממש היה לפני ואחרי. זה לא ששאלת את השאלה בצורה לא מדויקת, כי אם היית יודע בדיוק איך לשאול, אז אתה כבר יודע גם מה, אז אתה כבר עושה התאמה לשאלה לפי התשובה, ואז אני כבר יודע את התשובה בשביל מה אני אשאל. אני אמרתי לצן או לא רציני, אני אמרתי לצן או לא רציני, לא בגלל ששאלת את השאלה בצורה לא מדויקת. בגלל? בגלל מה שעשית לי הקדמה, ששמעת את זה בהרצאה, בגלל חיוך לא במקום, בגלל... הנה, תחייך עוד פעם, תחייך עוד פעם. זה סבב. למה אתה חלוצה לי? אבל אם מותר. אבל לא, אתה חייך אומר לא מקום עכשיו. בסדר, אז מה, ככה אני רוצה. אבל לא חשבת שיומות. תגיד לי, עוד זה בגלל שהוא יבנס לנו באותו לילה? לא. נראה לי שכן. אוקיי. גם. אתה לא הפרזת, ואפשר גם לך לעשות ציוף כזה. אבל אני חושב, יש לי אחרת ממנו, אבל הוא מגיע מהנשאר. לא משנה עכשיו הנושא הזה. למה? אני רוצה פעם אחת להכניס אותו לתלם. פעם אחת להכניס אותו לתלם, אנחנו כל הזמן מסתלבט. פעם אחת שיבין מה מדברים איתו. אני מסביר לך משהו עוד פעם. אתה רוצה להרים, אתה אומר לי, שאתה אומר לי אליעד, למה אמרת שאין הבדל בין יש להם? זה מה ששאלת. אוקיי? עכשיו. מבחינתי, התשובה, לתת לך את התשובה, זה כאילו כמו לקחת את הבניין ולהגיד לך תחזיק. כאילו כמו לקחת את כדור הארץ ולשים לך אותו בידיים. איך אתה יכול להחזיק אותו? אין אפשרות. עכשיו, למה מבחינתי אין אפשרות לתת לך להחזיק את כדור הארץ? כי אין לך מספיק שרירים. עכשיו, איך אתה שם לך שרירים? כי אני רואה איך אתה מסגנל משפטים, איך אתה זה. עכשיו, אתה לא קצת. תראה, כשבן אדם שואל את השאלה, מחויב שתהיה קצת לא מדויקת, כי השאלה עצמה היא נובעת מחוסר דיוק של הבנה. אם היית מדויק בהבנה, לא היית צריך לשאול את השאלה, אוקיי? אבל אף על פי כן, אתה עוד רחוק רחוק מהמוכנות שלך לקבל תשובה לשאלה הזאת. פעם, יש מלא תשובות שאתה כן ראוי להבין אותן, שאתה כן יכול לשאול אותן ולהבין אותן, ומלא נושאים, אוקיי? אבל השאלה הספציפית הזאת, לתת לך... איך אני יודע שהשאלות האלה אני ראוי לקבל תשובה? אז אני אתן לך תשובה, לדוגמה, כמה שזה יותר חשוב לך, לדוגמה. לדוגמה, זה אחת האינדיקציות, כמה שאתה באמת רוצה את התשובה, כמה שהתשובה באמת השפיעה על כל מהלך חייך, נגיד. תבין, לדוגמה. אבל אני מחכה מבחינתי... ואם אני לוקח מה שאתה אמרת עכשיו, שהשאלה תהיה חשובה לי, כי זה מאוד מאוד חשוב לי, ואני אבוא לפה, ובטאו נברח לי כאילו, תחליק איתה לאופציבי, אני לא תחשוב. לא, אני אסביר לך משהו, תקשיב. זה לא משנה כמה אתה תחשוב שהשאלה חשובה לך, שהתשובה חשובה לך. זה משנה כמה אני אשתכנע שאתה ראוי לקבל את התשובה. אני אומר לך את זה מראש, נכון, זאת האמת. זאת האמת, הכל תלוי בכמה... שנייה, הכל תלוי בכמה אני חושב שאתה ראוי לקבל את התשובה. אבל אני רוצה להסביר לך משהו. אתה שאלת שאלה מאוד ספציפית. שהתשובה עליה היא גם כן מאוד ספציפית. התשובה לשאלה ששאלת היא תשובה 100% שכלית, אפילו קצת יותר מ-100% שכלית, אוקיי? עכשיו, השכל שלך אין לו מספיק פאוור, זה כמו לנסות להריץ תוכנת לא יודע מה על דוס. אין אפשרות, אין אפשרות אפילו לעשות סטאפ, אתה מבין? הוא יתקע בסטאפ, ואתה תכניס את הדיסק, אין לך את הקונן המתאים בכלל, אתה בקונן, אין לך אפילו את החיבור לקונן. עכשיו, החיבור הוא באמצעות שכל. עכשיו, אם אני אומר לך משפטים, לדוגמה, מה הבנת? אתה אומר לי, אחרי הכלום, אתה אומר, הבנתי לדייק במילים. ואז אני אומר לך, לא לדייק המילים, דייק המחשבות. ואז אחרי טווח של 40 שניות,
אתה עוד פעם חוזר על לדייק במילים, זה אומר שהבן אדם לא מרוכז. עכשיו, אם הוא לא מרוכז במשפטים כל כך פשוטים, איך אני יכול לתת לו את התשובה למה יש באמצע אחד? הוא לא יבין את זה, זה חבל על הזמן. אתה חושב שאפשר לחשוב בלי מילים? אפשר לחשוב בלי מילים? כשאתה אמרת לדייק במילים... אני שואל, גם אני שואל שאלה. כשאתה אמרת לדייק במילים, אתה התכוונת לדייק במילים של המחשבות? אצלי מחשבות זה מילים... כשאמרת לדייק במילים, התכוונת לדייק במילים של המחשבות? לא, התכוונתי לדייק במילים. אתה דיברת על דייק במילים, לא דיברת על דייק במחשבות. למה? אבל אני אמרתי לך דייק... דיברת על מילים, דיברתי מאוד את השפה על מילים. אם אתה מדבר על מחשבות, אני מדבר על מחשבות. אז למה אחרי שתיקנתי אותך ואמרתי לך לדייק במחשבות, עדיין חזרת לדייק במילים? כטעיתי. יפה. טעות, עפת החוצה מהבית ספר. אוקיי. יש בקורס, יש קורסים, מספיק טעות אחת נפסלת, זה עבוד לך. תחזור בגלגול הבא, תיכנס. אין אפשרות, טעות אחת פסול עבוד. גם אם טעית, אתה פסול. גם אם זה בשוגג, אתה לא ראוי לקבל את התשובה. אין לך נמנע. אפילו אם זה בשוגג, זאת אומרת, טעיתי, אני בן אדם, אתה בן אדם, אתה לא רואה למצוא את התשובה. אתה צריך 100% ריכוז, לא 100%, כי אם היה לך 100% ריכוז לא היית צריך אותי, אבל אתה צריך 100% ריכוז. אתה מבין? אני מנסה להעביר לך מסר, תנסה להבין את רוח הדברים. תנסה להבין את רוח הדברים. רוח הדברים אומרת, שיש שאלות מסוג מסוים שכדי לקבל את התשובות רוח הדברים אומרת שיש שאלות מאוד ספציפיות שכשאתה רוצה להבין אותן אתה צריך לעשות הכנות מאוד ספציפיות וזה לא תלוי באיך תשאל אותי וזה לא תראה בסופו של דבר אתה צריך לשאול את עצמך את השאלה זאת אומרת גם נתן לך את התשובה אתה צריך לבדוק אותה ולבדוק אותה, אתה חייב לבדוק אותה ברצינות, כי אחרת אף פעם לא תדע. אבל אתה כרגע עדיין לא מספיק רציני כדי לבדוק, גם אם נתן לך את התשובה, אתה צריך לבדוק אם התשובה נכונה. ואתה עדיין לא מספיק רציני אפילו לבדוק אם התשובה נכונה. מה שאני מנסה לומר לך בשורה התחתונה, זה אתה צריך לעשות הרבה הכנות לפני שאתה שואל את השאלה הזאת. אם זה ממש מסקרן אותך הנושא הזה, אני אגיד עוד פעם, יש פרקים בספר, יש הרצאות, אתה יכול להתבונן שם. אבל בעיקרון, אתה יש עוד הרבה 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 הכנות שאתה צריך לעשות לפני. שזה הכנות שכליות. אני אומר לך בדיוק מה, לא בערך, בדיוק, הכנות שכליות. ואני אשמח שתגיד מה הבנת באופן יחסי מה שדיברתי. אני אחזור על המשפט האחרון שאמרת, שאני צריך את החלון שכליות. אני לא מוכן לשאלה הזאת. חוץ מזה שאני צריך להיות מוכן לשאלה, אני צריך להיות גם להגיד את זה בצורה נכונה? לא, לא, לא. אתה לא צריך, תגיד את זה איך שאתה רוצה. אחרי שתהיה מוכן לשאלה, לא משנה מה תגיד בכלל, יכול להיות שלא תגיד. לא משנה. ההכנות. צריך את ההכנות לעשות. תראה, בניסוח של רבי נחמן, הניסוח המקורי אומר, כשאדם משיג את כל מה שיש ביד אנושי להשיג, אז שם שכלו שכל הנקנה. כשהמוח שלך יתפוס את כל מה שהוא יכול לתפוס, אז פתאום מעצמו, באוטומט, מעצמו, המנגנון עצמו בנוי בצורה כזאת שהשכל שלך יקבל, פתאום השכל שלך יהיה משהו אחר. כאילו פתאום אתה תהפוך להיות אלוהים, אוקיי? פתאום מעצמו בכלל. בלי בחירה, בלי צורך לשאול, אפילו לא תצטרך לשאול, זה יקרה מעצמו. אוקיי? אבל, לפני כן, הניסוח שלו אומר, כשאדם משיג את כל מה שיש ביד אנושי להשיג, והפירוש של זה, כשהשכל של האדם מבין את כל מה שיש, כל מה שהשכל האנושי יכול להבין. זאת אומרת, מספיק שיש תהליך אחד בעולם, שאתה לא מצליח להבין אותו, או שאתה מבין אותו לא נכון, אז אתה לא יכול עדיין להבין את התהליך הכללי. זה כמו לנסות לראות את התמונה המלאה בלי שראית את כל החלקים שלה. זה כמו אתה אומר, אני רוצה להבין מה יש בתמונה,
יש חלק בתמונה שאתה עוד לא יודע מה יש בו. אני אסביר לך את זה עוד פעם. אתה בעצם רוצה להבין את התהליך הכללי, את התהליך הראשון. אתה מבין את זה? בעיון? אתה רוצה להבין את המקיף של כל התהליכים. יש בעצם מקיף. לדעתי, לא זוכר אני בכלל לשאול את השאלה הראשונה. איך שהתחלתי לשאול את השאלה הראשונה? תגיד, אתה מגלגל עליי אחריות. קח אחריות עליך. אתה לא מבין שגם אם אתה צודק את הבעיה, בוא נניח שאני הפושע, אבל הבעיה היא אצלך, כי אתה צריך את התשובה. לכן, תנסה לבדוק במה אתה לא בסדר, לא במה אני לא בסדר. אל תעשה לי שורם מצפון, כי אין לי בעיה להיות פושע. אוקיי? עכשיו תקשיב. אני מסביר לך משהו פשוט. אתה צריך לעשות הכנות ספציפיות. תנסה להבין מה אני אומר, במקום לנסות להבין במה אני לא בסדר. רגע, זה לא אני לא בסדר. אני אגיד לך מה אני שומע, אני אגיד לך מה אני שומע. נו. אני שומע עכשיו, כאילו שאני נמצא באיזה ישיבה, ואני שואל שאלות על החלל הפרנומי, שאתה לא יכול לשאול אותם. אתה לא מוכן, לך תעשה מצוות, לך תתפלל, לך תחזור בתשובה, אחרי זה תחזור עליו, אתה מדבר איתך. אבל זה לא אמת. זה מה שאני שומע. אוקיי, זה דומה. זה נכון, זה דומה, זה דומה. עכשיו אני... רגע, זה דומה, אתה צודק, זה דומה, אבל זה לא אותו דבר. אמרתי לך מה אני שומע. נכון, אבל אני אומר, בוא נחלט, זה לא אותו דבר, כי הם אומרים לך, יש שאלות שאסור לשאול, ולא משנה, לא תראה תשובה. על אותו משקל, זה לא אותו תשובה, אבל זה מה שאני שומע. זה דומה, נכון. לך תתכונן, אתה לא מוכן. נכון. עכשיו, אני שואל אותי מאיך. לא, אתה תדייק עוד פעם, לך תתכונן בדברים ספציפיים. ספציפיים. ואני גם אומר לך, גם למה אתה לא מוכן. לא נכון, זה לא אמת, אם עוד פעם אתה לא מדייק. הם לא אומרים לך, אם תעשה 1, 2, 3, תבוא ניתן לך תשובה. הם לא אומרים את זה. זה לא אמת, אתה לא מדייק. אני אומר לך ספציפית במה אתה לא מוכן, ברמה השכלית, למה אתה לא מוכן. אני מראה לך למה אני חושב שאתה לא מוכן, ואני אומר לך גם איך להתכונן. זה לא, אני אומר לך, לך תעשה מצוות אף פעם בכל מקרה לא תדע את התשובה, גם אחרי שתמות, לך תדע אולי תגלה את התשובה. אני לא אומר לך את זה. אז זה לא דומה, זה לא אותו דבר. איך להתכונן? חכה, אני מדבר איתו. אני מדבר איתו עכשיו, הלאה. אז אמרת לי שאני צריך לדאג במילים? עוד פעם אתה חוזר לי עם הסיפור של המילים? במחשבות, סליחה. נו. לדאג במחשבות, אתה צריך לנהל את המחשבות, וחוץ מזה ש... עוד פעם, מה, לדאג במחשבות? לדאג במחשבות, וחוץ מזה, יכול להיות מצב שגם אם אני לדאג במחשבות, אתה תחשב שעדיין אני לא מוכן לקבל את התשובה. אם אתה, אני אגלה לך משהו, לפי מה שאני מלמד, אם תדאג במחשבות, אתה לא תצטרך את התשובה שלי. הבנת? ואם לא תדייק במחשבות, התשובה שלי לא תעזור לך. אני אלמד אותך לדייק המחשבות. הבנת? אם לא תדייק המחשבות, לא משנה כמה אני אסביר לך, לא תבין. אם תדייק המחשבות, לא משנה מה אני אגיד לך, אתה תבין. ואני אלמד אותך איך לדייק המחשבות. אז אתה אומר לי למעשה שאני, שאלה, שאני שואל אותה, היא צריכה להיות מדויקת, אני צריך לחשוב עליה מראש, אני צריך להיות מדויקת. אני מסביר לך עוד פעם, זה לא העניין של השאלה. העניין של הגישה הכללית שלך. הגישה הכללית, כשאתה מוציא משפט מהפה, אם אליעד מוכן במחשבות שלו, המחשבות שלו אומרות שאני לצן, אז אין טעם שאני אדבר. המשפט הזה הוא לא נכון. המחשבה הזאת היא שקר. היא לא נכונה לוגית. שכלית לוגית היא לא נכונה. אתה לא צריך לגמור את מה שרציתי להגיד עכשיו. לא הלכת, הסקת מסקנות קדימה. הנה, עוד פעם אתה מגלגל את האחריות עליי. אני מסביר לך. אתה לא הבנת את הפואנטה. בדרך אגב, בדרך אגב... אבל את הטרגולציה צריך לעשות איתך. מה, איך הוא ילך הבא את תרגול? לא, איתי הוא עושה את הטרגולציה. איתי. אבל הוא לא יודע להתחיל אותה. אתה רק אומר לו, לך תתכונן. מה הוא ישלח? איך הוא ישלח? איך יביא? איך יבוא? הוא, מבחינתי, עדיין, קודם כל, עדיין הוא מסיר אחריות. עדיין בראש שלו מנסה למצוא איפה אני לא בסדר. עדיין, בסדר, הוא אפילו עוד להגיע לשאלה מה צריך לעשות. הוא עוד להגיע לשם, אני רוצה שאני תוכל אבל מה צריך לעשות. הוא עדיין מחפש את האשמים. אני מנסה להעביר לו מסר, דרך אגב, רוב האנשים שפה מהצד, הבינו את מה שאני אומר לך, רק אתה, אחר כך תבדוק, יסבירו לך, ורוב האנשים פה הם יסבירו, יסבירו די קרוב למה שהמסר שניסיתי להעביר לך, רק מה שקורה, באשמתך או לא באשמתך, או בגלל חוסר ריכוז, או בגלל אגו, או לא משנה מה, לא משנה, ברמה עובדתית, אתה פשוט קשה לך להבין מה אני אומר. כי אתה מרוכז באיזה משהו אחר בכלל. בוא נעשה בשביל התרגולת, בסדר? מה אתה הבנת? מה אני מנסה להעביר לו מסר? לא שאלות נוספות. מה הבנת? איזה מסר אני מנסה להעביר לו?
אין אם כן, גם אתה לא היית איתן. לא, הייתי, אני חושב, מה שאני מבין לעצמי לפחות, שיש מין מדרגות מסוימות, שצריך להיות קודם כל למצות מדרגות מסוימות, ואז להגיע יותר לשפיץ של הפירמידה, אתה צריך לבוא מוכן בצורה מסוימת. אחד הקריטריונים להיות מוכן, זה יותר לדייק בדיבור, להיות יותר צמוד לעצות שהוא נותן, לדוגמה להצמד לאמת, כמה דברים יותר אובייקטיביים, כמה אתה שואל את השאלה מתוך כמיהה באמת לדעת את האמת, כל מיני דברים כאלה, כל מיני עצות שהוא נותן. ומהמדרגות האלה, ככל שאתה כאילו יותר ולא מתקרב לזה, אז אתה בא יותר, בעצם המוכנות שלך זה התשובה. עכשיו אני יכול להגיד לך משהו שגם הוא לצורך. אני לא הבין מה שאמר זה נכון. כן. עכשיו אני יכול להגיד לך משהו שגם הוא לדוגמה, הוא גם הוא לא ראוי עדיין לקבל את התשובה. למרות שהוא מתעמק בזה, אבל גם הוא לא ראוי. אבל הוא לפחות, עכשיו למה אני אומר הוא לא ראוי? כי נגיד לפני יומיים הוא התבלבל לי באיזה משהו. פשוט. עזוב, לא ראוי, עוד לא, עוד אותי הוא עד הרכבת, עוד נמצאת איזה. אבל אני יודע שאני לא ראוי. סדר, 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 אבל הוא לפחות מבין מה הכיוון. אתה מבין? עכשיו, אוקיי, תסביר לי בבקשה את מה הזה. כאילו, לא באתי להגיד לך שזה לא בעיה אישית שלך. לא, אני יכול להיות עסוק בחשיבה אחרת. מה אתה חושב, רוב, רוב? אתה חושב שזה הבחור הזה? קח לדוגמת הבחור הזה. קבלת שזה. קח לדוגמת הבחור הזה. עכשיו הוא הגיע, מה? נכון. אני רוצה לדייק, אפשר לדייק? רגע, רגע, הוא רוצה. אין את הבעיה אישית שלו. מה? כן בעיה אישית שלו, אבל אתה התכוונת להגיד שזה לא אישי נגדך. לא, נניח. נניח. שזה גם בעיה אישית. נניח. קח לדוגמת הבחור הזה, הוא גם כן סטלבט רציני. אני לא יודע אם יותר גרוע אם אתה אומר. אני אעשה אותך. בוא, שיהיה רגוע, אני הכי גרוע. איך אגב, כשאני אומר, אני לא יודע אם יותר גרוע. אני תכף, תכף, אנחנו נעבור אחד אחד. אני יודע מה שאמרתי שמישהו הבין מה שאני הבנתי. לא, אבל רגע, הבנת את מה שהוא אמר? הבנתי את מה שהוא אמר. אוקיי, בסדר. קח לדוגמה אותו. הוא גם כן לצען לא קטן. למה הוא לצן לא קטן? גם אתה, גם הוא. עכשיו, למה הוא לצן לא קטן? כי אני אתן לך דוגמה, הוא גם כן בא בסטלבט שלו, מהות, צורה, אחדות, נפרדות, סיפורים ועולמות ועניינים. אוקיי? אבל הוא קודם כל נכנס לי לפה בחיוך מטופש. נכנס לו לחיוך, חיוך מטופש. עכשיו הוא יעשה לי עוד פעיל, עכשיו הוא חייך עוד פעם. עכשיו אני אגיד לך משהו, מבחינתי, אם הוא אחר לפה, בדקה, אז הוא לא רציני, הוא לא ראוי לקבל את התשובה. גם אם הוא הגיע לי שפרצה מלחמת העולם השלישית וחטפו אותו חייזרים ולא שחררו אותו. תגיד לי, מה אתה רוצה? יחידת קומנדו? לא אמרתי לכם שאני רוצה להפוך אתכם לגברים ולא למשוש, לא אמרתי. השמעת מהנדך? אתה קיבלת בשירה, אבל אנחנו מוכנים. אתה צריך להבין דבר אחד, לי אין שום תלונות, לכן אני מותר לנהג איך שאני רוצה. אתה רוצה תשובות? תהיה גבר. וזה אתה צודק. אם תגיד, אין לי יותר שום שאלה בשום נושא, אתה משוחרר, אתה עושה מה שאתה רוצה. אתה הולך לסוף שבוע. מה שאתה רוצה, אתה הולך, אתה יש לך פתור, אבל אתה כל יום מקטר, יש, אין, אין, יש, יש, אין, אין, יש. אתה רוצה תשובה? תהיה בן אדם, זה הכל. טוב, הלאה, מה את הבנת בבקשה? מה שהבנתי שכדי לקבל תשובה לשאלה כאילו הסופית, אתה צריך להיות מדויק במחשבות שלך וזה מה שייתן לך את התשובה. אפילו אם אליעד יענה זה לא יעזור כי אתה לא תתפוס את זה. אם אתה לא מדויק ואין לך ריכוז, אז אתה צריך לעבוד על הריכוז ועל הדיוק ולפתח את זה. אתה אומר שאם אני מדויק במחשבות שלך, אז אני לא צריך את התשובה ממנו. זהו, והוא מלמד אותך לדייק במחשבות. זה הלימוד, הלימוד לא התשובה. אז אני לא מצליח להבין את זה אם אני מדויק במחשבות שלי. אין שאלה. אז אני לא צריך לשאול אותו, נכון? נכון, אבל איך... ואם אני שואל אותו שאני לא מדויק במחשבות שלי, אז הוא לא רוצה לצאת לי תשובה. אז אני צריך, העברית זה ללכת ולבוא ביחד. לא, לא, הוא לימד אותך לדייק. אז אולי תשאל את זה. הוא עכשיו שאל פרדוקס, הוא אומר שכביכול אמרתי משהו שאף פעם לא אפשרי. למה? כי מה אמרתי? אתה יודע מתי תשאל, מתי אני אתן לך את התשובה? כשתהיה מדויק. אבל הוא אומר, רגע, אבל אם אני מדויק אני לא צריך לשאול. אז אם אני שואל, זאת אומרת שאני עוד לא מספיק מדויק. אז איך אתה מצפה שאני אשאל מתוך מדויק? אם אני מדויק, אתה יכול לעשות. ותן לך את התשובה, תן לך את התשובה. שאלת שאלה נכונה, שאלה מתחכמת נכונה. לא יודע מה לעשות, אם עוד פעם לא. אני לא יודע מה לעשות, הוא לא מדויק. אבל אתן לך את התשובה, אני אתן לך את התשובה, התשובה פשוטה. איך אני צריך להגיד, אני לא יודע מה לעשות בצורה מדויקת.
לא, כי המחשבה עצמה היא לא מדויקת. איזה מחשבה כן מדויקת? קודם כל תגיד מה לעשות, אל תגיד אני לא יודע מה לעשות. קודם כל תשאל את זה כשאלה, אל תגיד את זה כאמירה. אתה אומר, אני לא יודע מה לעשות, זה אמירה. מה לעשות? אבל אתה לא יודע לך מה לעשות, שנייה. אם הוא לא היה מדייק והיה אומר את זה מהבפנים שלו, בהתלהבות, גם היה. אז זה היה בסדר מבחינתך? גם. זה היה בסדר מבחינתך? לא, גם לא. תראה, זה יבוא מתוכו, הוא יסתדר. אני רגע רוצה להסביר לו משהו, תקשיב. תראה, לשאול שאלה מחויב שזה יהיה מתוך חוסר דיוק. מחויב. שאלה פירושו חוסר דיוק. אלא אם כן אתה כבר יודע את התשובה. אוקיי, אבל אז אתה יכול לשאול שאלה מדויקת כי אתה כבר יודע את התשובה. אוקיי, אבל אז אתה לא באמת צריך את התשובה. עכשיו, כשאני אומר תהיה מדויק ואז תשאל אותי, לא הכוונה תהיה מדויק ב-100% ואז תשאל אותי, כי אם תהיה מדויק ב-100% אתה לא צריך לשאול אותי. תהיה מדויק, הכוונה היא, תהיה מדויק ב-99% ואז תשאל אותי את השאלה שהתשובה שלה כרוכה בדיוק של 100%. עוד פעם, לכל תשובה יש עלות, יש תג מחיר, מה כרוך, כמה אתה צריך להיות מדויק כדי להבין את התשובה. השאלה שאתה שאלת, כדי להבין את התשובה לשאלה הזאת, אתה צריך מדויק ב-100%. כשתהיה מדויק ב-99%, אני אעזור לך לעשות את האחוז האחרון. בינתיים אתה צריך להיות מדויק, עכשיו בינתיים אתה נגיד מדויק 50%. אוקיי? אז מה אני אומר? תשאל אותי שאלות של רמה של שדורשות 52%, ואז אני אביא אותך מ-50 ל-52, 52 ל-54, תהיה יותר מדויק, יותר מדויק, יותר מדויק, יותר מדויק, ואז אני אוכל לתת לך את התשובה. אתה מבין? אתה הבנת? זה לא שאני אומר לך תהיה מדויק ב-100% ואז תשאל, כי אז אתה כבר לא צריך. אז אני מקבל את מה שאתה אומר. נניח את השאלה שאני שואל ב-50%, אתה מביא אותי ל-52? ברור, עד היום. שאלת אותך עכשיו שאלה ב-20%. אבל אני אמרתי ל-22? ב-20%. לא, אבל אתה שאלת שאלה, שהתשובה שלה. אבל אמרתי לשאול אותה, רציתי להתייחס להרצאה שאני הקשבתי, ולקחתי לה ברצינות, ואולי לא הייתי מדויק במחשבות, ואתה לקחת את זה לסוף הדרך. אתה שאלת שאלה מאוד ספציפית. למה אתה אומר שאין הבדל בין שניהם? אמרת, הוצאת את זה מהפה תביא. לא הספקתי לדייק את זה. אבל שאלת את זה. שנייה, אוקיי. תקשיב לבידי בהתחלה, אחרי שלא נתת לי, לגמור להוסיף המילים של השאלה. אתה, מגיע לך עונש, כי אתה לא מדייק. מה זה עונש? אני שם בגמור לך... למזלך הגרוע, אתה כבר בעונש. למזלך גם תקשיב. אני רוצה, קודם כל אתה לא מדייק. קודם כל, לא נתת לי לגמור את השאלה, בלה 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 בלה. אני אסביר לך משהו, תקשיב. זה לא כל כך משנה השאלה. אם אתה רוצה להיות יותר מדויק, משנה הנושא של השאלה. האזור הזה של היש והאין זה אזור הדמדומים. כדי להבין אותו צריך 100% דיוק. לא משנה איך שאלת. אתה צודק, אני לקחתי את זה, אני כאילו שמתי את זה תחת הכותרת של היש והאין. אולי זה לא שייך לכותרת של היש והאין. יכול להיות שהשאלה הספציפית הזאת לא הייתה תחת את זה. אז בגלל שהגבשתי את הכותרת הזאת, אז כבר מחקת את זה. הפתיח שלך היה יש ואין, האמצע שלך היה יש ואין, הסוף שלך היה יש ואין. אז איך אני אמור להתייחס אליך? שאתה מנסה לשאול, יש ואין? לתת לי לטעות, עוד קצת לטעות, לשמוע אותי על... ואיך אני אדע שאתה... ואז תגיד לי שאני אידיוט, אבל תן לי להיות אידיוט. אז לי הספיק לי את זה. תקשיב, בוא נגיד לך משהו, מבחינתי, אתה תשים ואחר כך תקשיב לוידאו עוד פעם. כשאתה שאלת את השאלה, אתה הקדמת הקדמות, לדוגמה של מציאויות, של האם השכל יכול לתפוס כמה דברים בו זמנית או לא, אוקיי? עכשיו, okay. מבחינתי, הדברים האלה עדיין לא ברורים לך, ואתה יודע שהם לא ברורים לך. אז אם הם לא ברורים לך, אז קודם תנסה לברר אותם, מה אתה קופץ אם יש ואין אחד? אני חושב שאני כן מבין אותם. לא נכון. שאני קשבתי להרצאה. לא נכון, אתה יודע שאתה לא מבין אותם. אחר כך אתה באמת הבנת ב-100% למה התכוונתי על המציאויות, שהספל הוא מצומצם והוא לא יכול להיות. אתה באמת סגור 100% אתה מבין את זה. למה הספל מצומצם? למה שאני קשבתי, אני לא הבנתי, הייתי מבין, לא הייתי שואל אותך שאלה. אתה שאלת על החלק הלא נכון שבסיפור. זה כמו ששמעת סיפור, ובסוף אמרו משהו, ורצה אמרת, אני רוצה להבין את הסוף, עוד לבד את ההתחלה של הסיפור. תראה, אני עכשיו אתן משהו מעניין. הספר להיות אלוהים, וכל ספר שאני כותב, וכל הרצאה שאני אומר, בעיקרון זה לא משנה מאיפה תתחיל, היא לא נכתב, הספר לא נכתב לפי סדר, תקרא מאיפה שאתה רוצה, אוקיי? אבל בהבנת התהליכים, יש סדר. יש סדר, אלוהים, הוא הראשון והוא האחרון, ואתה תקוע באמצע, אבל אתה לא יכול במכה אחת להיות אלוהים לפני שהתקדמת להיות הסגן משנה, אתה מבין? אין אפשרות. את יש תהליכים במציאות, יש תהליכים. אם אתה, אני אתן לך דוגמה, אם עכשיו יש לך בכיס
$1,000. ואני לוקח לך את $1,000. אתה מרגיש שיש הבדל בין יש $1,000 לאין $1,000? אתה מרגיש את זה? אתה מרגיש את יפה. אם אתה מרגיש הבדל בין יש $1,000 לאין $1,000, איך אתה מצפה להבין שאין הבדל בין יש לאין באופן כללי בכל התהליכים? אפילו $1,000 אתה לא מבין שאין הבדל בין יש לאין. אז אתה רוצה להבין שאין הבדל בין יש לאין בכל התהליכים? אתה יודע, אני אגיד לך מהצד שלי, ההרגשה שלי, שאתה בכלל לא מתייחס למה שאני דיברתי. לשאלה? כלום, כל מה שאני דיברתי, לא מתייחס... לשאלה שדיברת? לא, בכלל, הייתה לך איזה אג'נדה מסוימת, ובכלל אין קשר למה שאני מדבר נכון, ואני אמרנו שאני מדבר נכון. מה אתה עושה, הבנת את זה? כן. אני אסביר עוד פעם, חברים, אני אסביר עוד פעם. בן אדם ש... אני לא מצליח שיש קשר בכלל, בכלל. אה, אין שום קשר? שום קשר בין מה שאני דיברתי, מה שרציתי לשאול, למה שאתה מדבר. זה כמו דו-שיח של חרשים, זה הרגשה שלי. עכשיו, מכיוון שאני... למזלך הטוב. כן. למזלך הטוב. כן. לא משנה אם יש קשר או אין קשר, מה שאני אומר נכון בכל מקרה. זאת אומרת, הביקורת שלי עליך היא בכל מקרה נכונה, גם אם יש קשר לשאלה וגם אם אין קשר לשאלה. כאילו, מה שאני אומר לך, בכל מקרה אתה צריך ליישם אותו בשלב כזה או אחר. בין אם יש קשר, גם אם שאלת אותי, תגיד לי מה המספר טלפון שלך, ונתתי לך את הדו-שיח הזה, אתה בכל מקרה היית צריך לשמוע אותו וליישם אותו, בכל מקרה בשלב כלשהו, תגיד, יודע שהוא הגיע קודם. עכשיו תסביר איך אפשר ליישם את הפרדוקס הזה. תגיד לי, מה אתה מתעסק לי בפרדוקסים? תשאל מה אני צריך לעשות, לא איך ליישם את הפרדוקס. איזה פרדוקס? אתה התחלת להסביר, שצריך לשאול את השאלה, את המחשבות צריכה להיות מדויקות, שאלה צריכה להיות מדויקת, אבל אם אתה יודע את השאלה, אז אתה כבר לא צריך את התשובה. ויש פה פרדוקס, אמרת יפה, אני אסביר, התחלת להסביר, זה לא הבנתי. יפה, אז האם אתה מוכן להסביר את השם פרדוקס, אם אתה יכול להסביר פרדוקס, בצורה שאני אגיד לך. אני אסביר לך. הוא שואל שאלה, הוא אומר, אם הוא יהיה מדויק בשאלה, אז כבר אין טעם לשאול אותה. לפי מה שאני אמרתי לפחות. אני אמרתי שאם תהיה מדויק תקבל את התשובה, אז למה אמרתי שאם תהיה מדויק תשאל אותי את השאלה? נכון. תשובה, אתה צודק, הבנת אותי נכון, אבל נדייק יותר את מה שאמרתי. אני לא אומר לך תהיה מדויק ב-100%, אז תשאל אותי את השאלה. זה גם לא אכפת לי בכלל אם תשאל את השאלה. תן לי לתת לך את התשובה. תן לי לתת לך את התשובה. מבחינתי, שלא תשאל אותי את השאלה. המטרה של הדו-שיח הזה היא אחרת. היא להסביר לך שאם אתה רוצה להבין את המציאות, אתה צריך להיות יותר מדויק. לא אומר, מה אכפת לי בכלל, תשאל אותי או לא תשאל אותי, או כן תשאל אותי, או 99% או 30, זה לא משנה בכלל. אני אנסה להביא לך מסר, תמחק את מה שאמרתי, תמחק את הפרדוקס, אל תשאל אותי, תהיה מדויק, ואז לא תצטרך לשאול אותי, אוקיי? זה לא מעניין. יש מסר, המסר אומר, תקשיב, אתה רוצה להבין את המציאות? תתחיל להיות מדויק, במילים, בראש, במחשבות, בהיקשים הלוגיים, זה המסר, זה לא משנה לי אם בסוף תשאל אותי או לא תשאל אותי, זה לא מהות הדבר. אתה הבנת את זה? כן. מה הבנת? שאני צריך להיות מדויק, ברגע שאני מתאמץ להיות מדויק, אז כבר אני נמצא בסביבה הנכון. הנה, הבנת. יפה. עכשיו אני יכול לשאול את השאלה? עכשיו הבנת שהכל לא מעניין, רק השאלה מעניינת. רק השאלה מעניינת. אתה הבנת את זה? התשובה שאני מבטא לך זה נניח. עכשיו קח אותו פה פעם ראשונה, תגיד אותה מה, אתה הבנת מה דו-שיח הזה? שלא תגיד שיש לו איזה אינטרס איתי או משהו, שקמתי איתו עמדות, אני לא יודע, יכול להיות שאני לוקח סיכון שהוא בכלל יקלל את זה יותר בתחילה. בוא נראה מה הוא הבין, בוא נראה מה הוא תפס. מה אחת הם נשים אותה בזה? כן, פעולה. הלאה. הבנתי שבגדול מה שצריך להסביר, שקודם כל יהיה כל הזמן ישר במחשבות שלו, כאילו תשומת לב, קודם כל כלפי משהו שומע, מקשיב וחושב קודם כל, כלפי המחשבות, ואז הוא יוכל בעצם לדע איך לבטא את עצמו בצורה מדויקת. הדגש זה לא לבטא את עצמו, לא אכפת לי איך הוא יבטא את עצמו. זה לא תשומת לב בעצמו, זאת אומרת שידע, שהמחשבות שלו מסודרות בצורה לוגית, בצורה כלשהי שהוא מביא את עצמו. ואז מתוך זה בעצם, מהשבועתי, זה לא הסברת את זה, אבל הבנתי שבעצם מתוך ככה בעצם התשובה כבר, זאת אומרת זה כמו ביצה, כאילו, ברגע שיש לך תרבות שלו ביצה, יש חלק אחד חלק שני, אז איך שאתה רואה את השאלה, אתה רואה את התשובה. משהו כזה. בוא נגיד ככה, מי
שברמה השכלית מפקשש לא הבין את המעל השכלי. מספיק שחשבת מחשבה אחת שהיא לא מדויקת מבחינה שכלית רגילה, אין לך זכות לקבל את המעל השכלי. המעל השכלי מגיע כשאתה חושב בצורה מדויקת. יותר מזה, מחויב שכשתחשוב בצורה מדויקת, שתבין את העל שכלי. אבל אם אתה, אבל מספיק שיש משפט אחד, מספיק שיש מחשבה אחת שעברה לך בראש, שהיא לא נכונה לוגית, לוגית רגילה, שזה לא, שהתהליך לא מדויק, לא מחויב, לא משנה, שאתה אפשרי הפכת למחויב, אתה מחויב, לא משנה. מספיק פיקשה שאתה פעם אחת, אתה לא יכול להבין את העניין. אז מה אני צריך לעשות בשביל להעיף את המחשבות האלה? אתה לא צריך להעיף, אתה צריך לדעת. אוקיי, בוא נניח. אם אתה לא מצליח, אז אתה נשאר במצלך הקיים. אז איך אני מדייק? שאתה כל מחשבה שיש לך בראש, האם זה מחויב או אפשרי. אתה לוקח משפטים שעוברים לך בראש, לדוגמה. לדוגמה, אם אליעד ככה וככה, אז ככה וככה. אם אשתי אמרה לי שככה, אז גם שהמשפטים. לא, מחויב, אפשרי, אפשרי, מחויב, אני בטוח, אני לא בטוח, מי אמר, מה, ככה עושה. זה הייתה רגולציה של הלימודה? בדיוק, בדיוק. מישהו אומר לך, תגיד לי, למה ככה וככה? רגע, זה מחויב, זה אפשרי, מה המהות, מה הצורה, איפה הוא שיקר אותי, איפה זה, מה פה, מה שם, ככה. עד שבמו עיניך תראה שהכל אחד. זה בסוף אתה תראה, בסוף אתה תתנגש, בסוף אתה תראה בקיר, הראש שלך ייכנס בתוך האחד. כאילו מעצמו, אתה פתאום תחטוף אגרוף בפנים, כאילו האחד ייתן לך אגרוף בראש. אבל מעצמו, מעצמו יקרה. אבל בסוף הוא לא יוכל להתחבר לחברה שהוא חי בה. כן, הוא לא יוכל להתחבר לחברה שהוא חי בה. ברגע שהוא פורד... בסוף? ברגע שהוא יגיע לרמת פירוק, פירוק של דברים, כן. אין לו מקום בחברה הקיימת כרגע, אנחנו בנישה של ה... אם יהיה לו בעיה שם לפי דעתי והבנתי. אבל גם יתרון. יתרון. אז לא יצאו להתקרב אליו. הוא יחליט מה הוא רוצה, הוא יכול לשחק בהם. כן, אבל כל אחד עולה נדחק, כי הם לא יכולים להכיל אותו. מה אתם מסתבכים? הוא בסך הכל מדבר על עצמו. אני מבין שהוא מדבר על עצמו. הוא מנסה להעביר מסר שאומר, שאם הוא התחיל דייק בכל המחשבות, אז הוא לא מתחיל לתקשר. אבל אתה רוצה לו להיות מנודד. אני לא הבנתי, מה צריך הרבה חשיבה להבין שאני מדבר על עצמי? מה, אני לא הבנתי את זה. כאילו מה הם מתפנים? כאילו זה ברור. לא, תקשיב, אני לא מסכים. אני לא מבין את הקשר. רגע, אני יכול לענות לו. נכון, לא הבנת את הקשר, אבל הקשר נכון. אבל זה נכון שלא הבנת את הקשר. אני אשתמש למה לא אמרת לו? למה לא אמרת לו? לא. תן לי, אני אענה לך. תן לי, אני אענה לך, מאוד פשוט. מה מסובך? מה מסובך? אני מסביר לך, אתה עובד באותו יום, אתה כל בוקר אתה עובד ב-8, ממשיך להגיע ב-8 לעבודה. אותו דבר, לא משנה כלום. אמת. חוץ מדבר אחד, שכשאתה עובד, אתה גם עובד כמו רובוט, מבחינתי אתה לא יודע מה לעשות, תעשה מה שעשית עד אתמול. Okay. אם פתאום נכנס לך ספק רגע, להכניס את עד לאש או לא, מה אתה זוכר עשית אתמול, תמשיך אותו בשורה. אני אסתבך, אוקיי? אבל תנסה להבין, רגע, למה אני לא מכניס את עד לאש, מה המשמעות, זה הכל. אתה לא יודע מה לעשות, תחשוב שאתה רובוט, מה רובוט, מה שכן עושה, תעשה מה שהוא עושה. אני לא מקבל את זה מהחוץ. כי זה לא, זה ברגע שאתה מתרגל ואתה כבר אומן למצב, הוא באופן אוטומטי יוצא בפריטה לכיוון כל דבר שאתה עושה. אני אומר לך, ואז אנשים רואים אותך כמו קצת סמטקטקת, לא רוצים להתקרב. אני לא מסכים. אני אומר לך שאני עושה להם את זה עכשיו. אה? אני עושה את זה לאנשים, לא ברמות האלה פחות. אני אסביר, אני הבנתי, אתה מדבר על מה שדיברנו קודם. גם. בלי שמות. הבנתי. הוא מדבר על מה, אני אסביר, הבנתי אותך. יש גם כדורי הרגעה שם? לא בפנים. הבנתי. אתה צודק. אם אתה מתחיל לשתף אנשים שלא נמצאים בבית משוגעים הזה, במה שקורה בבית משוגעים הזה, אתה נשאר לבד. זה מה שקרה. אתה צודק. הבנת איזה שלומי? הוא מנסה לומר שאם... לא, הוא מנסה לומר... נכון. תחת התשובה. אני לא אמרתי לו, לך לאשתך, תתחיל לפרק איתה את כל מה שהיא אומרת, כל משפט נתח. היא ישר פה, היא לא חוזרת הביתה. אז זה עם עצמך. התכוונתי, או מול עצמך, או מול משוגעים מהאזור. רגע, אתה מסכים איתי? אני מסכים איתך, נכון, אם אתה תדבר ככה ברחוב, ואהבו אותך. זה מה שקורה לי. אני מסכים איתך. מה, כמה אני יכול
לפגוש אותו, אותך או אותו. אבל יש, נכון, הנה. אבל אתה פוגש את עצמך כל יום. כל הזמן. עכשיו עם עצמך. תראה, אתה לא חייב בכלל. מבחינתי אל תעשה כלום. אסביר בעיקרון. אתה רוצה להבין למה העולם הזה קיים? תתחיל להבין כל דבר, בסוף תבין למה העולם קיים. כל הדרכים מובילות לשם. מול עצמך, זה בסוף לא תוכל לברוח. אתה מסנדל את עצמך, אתה בסוף כל דבר מבין, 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 עד שבסוף לא תוכל לברוח מההבנה הסופית. זהו. אבל אתה צודק, שנכון לאמן הוא אלה, כשאתה מתחיל לשוחח עם אנשים מחוץ למנגנון, כן, אנשים מחוץ לקופסה בצורה הזאת, אנשים לא יודעים, נראה משוגעים, מה אתה משוגע? אני יכול להגיד לך מהניסיון שלי. אבל אני יודע משהו שמלכלכים על מי שלימד אותי גם. בסדר, בסדר. מי שלימד אותך מספיק משוגע, שאני לא בא ללכלך על עצמו. אבל מה שכן, יש לך יתרון. ברגע שאתה רוצה להוציא מישהו משוגע, אתה טיק טק עושה את זה. מי רוצה להוסיף? טוב, הבנו?